מה קורה לכם? כאן אתם הולכים בסרטון חדש ומטורף. היום אני הולך ללמד אתכם איך לעשות שיוכלו לקנות מכם בפליז דונייט ושיהיה לכם כאלה קוביות בדוכן. אז איך עושים את זה? קודם כל יוצאים מהמשחק, אחרי זה הולכים למור, ואז כאן יש קריאייט. בקריאייט יש את כל המשחקים שאנחנו עשינו, נגיד כאן המשחקים שלי, אז אני הולך לנגיד זה, ומפה אני הולך רגע, זה עולה. כאן אני הולך לפאסס, ועכשיו אני עושה create, לא יודע, וכאן אני אקרא לזה נגיד please donate ו-create pass. עכשיו יש את ה-please זה, please מורבקס, ואני צריך להיכנס אליו שוב. עכשיו לא בשביל לעשות כאן משהו, כאן אגב אפשר לשים תמונה או משהו בשביל זה, אבל כאן יש סלס, אני צריך לעשות שהאייטם יהיה בשביל כולם, ואז נגיד אני אשים 75 ואני מבטל את זה, ועכשיו אפשר לעשות save chunks, ועכשיו אני חוזר אחורה ויש לי את זה, אז אני לוחץ על זה כאן מאחורה ואני חוזר לרובלוקס וכאן ופליז דונייט. עכשיו אני הולך לדוכן כלשהו ו-75, קודם לא היה לי 75, וככה עושים את זה. אז זה היה נראה לי להכל היום, אז יאללה ביי.